שלום לכם. בשיעור הזה אני רוצה לעסוק באופן שבו משה מוציא לפועל את המשימה הראשונה שלו כנביא שליח. אותה משימה שהוא מקבל כבר במעמד הסנה, ללכת ולשכנע את בני ישראל שהשם עתיד לגאול אותם, וללכת אל פרעה מלך מצרים ולדבר אליו ולבקש ממנו להוציא את ישראל ממצרים. משה חושש מאוד, ראינו את זה בשיעור הקודם, הוא לא בטוח שהוא האיש המתאים לשליחות, הוא לא בטוח שבני ישראל יאמינו לו, אבל החששות שלו מתבדים. אנחנו שומעים בשמות פרק ד', פסוק כ"ט, וילך משה ואהרון, ויאספו את כל זקני בני ישראל, וידבר אהרון את כל הדברים אשר דיבר אדוני אל משה, ויעש האותות לעיני העם, ויאמן העם, וישמעו כי פקד אדוני את בני ישראל וכי ראה את עוניים, ויקדו וישתחוו. כלומר, החשש הם לא יאמינו לי, גם אם היה בו איזה שם של אמת, הרי הוא קיבל מענה מלא. השם אמר, יהיו לך אותות, השם אמר, יהיה לך את אהרון לצדך לדבר במקומך, והם מפעילים את האותות, אהרון מדבר והכל מצליח. אז חלק א' של השליחות, אפשר לסמן על אבי, הוא מסתיים בהצלחה. בחלק ב' הדברים קצת מסתבכים. חלק ב' מסתרע למעשה על פני פרק שלם, אפשר לומר, כל פרק ה'. משה ואהרון באים אל פרעה, אומרים לו את השליחות, והתוצאה של השליחות, כפי שכולם זוכרים היטב, היא הכבדה של השיעבוד. פרעה מסרב לתת תבן לעם, בטח שהוא לא מוכן לשלוח אותם, אבל הוא מכביד עליהם את העבודה הקשה במלא הרבה יותר. הדבר הזה מוביל לכך ששוטרי בני ישראל, אותם, אני לא יודע אם מותר לומר את זה ככה, אבל לא יודע, מין קאפו כאלה, שהם נציגים מטעם השלטון המצרי לרדות בעם, חשים שזה כבר מוגזם, העם לא מסוגלים לעמוד בזה, ואז השוטרים עצמם מוקים, והם באים אל פרעה להתלונן. פרעה אומר להם, נרפים אתם, נרפים, על כן אתם אומרים, נלחם נזבחה להשם, ואז כשהם יוצאים, השוטרים הם פוגשים את משה ואהרון, וזועמים עליהם, ואומרים, ירא אדוני אליכם וישפוט, אשר יבאשתם את רכנו בעיני פרעה ובעיני עבדיו, לתת חרב בידם להורגנו. משה מבין פתאום, מה גרמה השליחות הראשונה שלו לפרעה, והוא רץ אל הקדוש ברוך הוא בכאב לב גדול, אולי אפילו בכעס, וצועק, פרק ה', פסוק כ"ב, וישוב משה אל אדוני ויאמר, אדוני, למה הראות על העם הזה? למה זה שלחתני? ומאז באתי אל פרעו לדבר בשמך, הרע על העם הזה ועצה, לא הצלת את עמך. כלומר, משה השליח עומד פה כשהוא קרוע בין שני צדדים. צד אחד זה הנמענים, וצד שני זה המוען, מי ששלח אותו. כאשר הנמענים טוענים כלפיו, משה אומר, מה הם רוצים ממני? אני בסך הכל השליח. אבל הוא כשליח רץ אל מי ששלח אותו וצועק אליו, אתה הבטחת שיהיה לעם טוב יותר, או אני לא מדייק, אתה לא אמרת שיהיה לעם רע יותר, והנה גרמת להם רעה באמצעותי. משה נמצא פה במשבר, זה מאוד מאוד ברור. אבל מה שפחות ברור, וחלק מהפרשנים גם תמהים על זה, זה מה טעם למשבר הזה. כלומר, איזו הצדקה יש למשה להישבר כל כך מהר, כל כך בקלות, מזה שפרעה סרב, וכי לא ידע משה שמלך מצרים לא ייתן אותם להלוך ולא ביד חזקה? הרי השם אמר לו את זה מראש. נחמה לייבוביץ' מציעה פה הצעה מעניינת שכדאי לשקול אותה, והיא אומרת, רבותיי, משה היה טירון. זאת השליחות הראשונה שלו. התמודדות עם כישלון ראשון, גם אם הוא צפוי מראש, היא דבר מאוד קשה. וגם משה פה נשבר. אני הודעתי, למרות שאני מסכים שאלה הצעדים הראשונים של משה, שההסבר הזה לא מספיק. השבר של משה לא יכול להיות מוסבר רק ביותו נביא מתחיל. כי באמת יש למשה טענה חזקה. השם אמנם אמר שפרעה לא ישלח את בני ישראל בקלות.
הוא גם אמר שיהיו מכות, אבל המכות שהשם אמר שיהיו אחרי שפרעה יסרב לשלח את בני ישראל, היו אמורות להיות מכות לפרעה, לא לבני ישראל. השם אף פעם לא אמר למשה שהשיבוד יוחרף. ולכן השאלה צריכה להיות לא למה משה נשבר, התשובה פשוטה, משה נשבר, כי השם אמר לו שבני ישראל ינצלו בזכותו, ומה שהוא רואה זה שהשיבוד שלהם מחריף. השאלה צריכה להיות, מה גרם לזה שהשיבוד של בני ישראל יוחרף? אני מזכיר בסוגריים שזה לא קרה אחרי מכת הדם, ולא אחרי מכת הצפרדה, ולא אחרי מכת הכינים. כלומר, זה לא הכרחי שהמפגש של משה עם פרעה יגרום להחרפת השיבוד. למעשה, הדוגמה יוצאת הדופן היא דווקא הדוגמה שלנו. רק בה המפגש מוביל לפגיעה קשה יותר בבני ישראל. אז מה גרם לפגיעה הזאת? משה, כך נדמה, מאשים בזה את הקדוש ברוך הוא. אבל אם נבדוק את הדברים קצת יותר בדיוק, נראה שיכול להיות לזה הסבר אחר לגמרי. פשוט צריך לבדוק מה השם ציווה את משה לעשות, ומה משה עשה בפועל. אז בואו נזכר. השם ציווה את משה במעמד הסנה, כך, אני קורא מפרק ג' פסוק ט"ז. לך ואספת את זקני ישראל, ואמרת עליהם, אדוני אלוהי אבותיכם נראה אליי, אלוהי אברהם, יצחק ויעקב למור, פקוד פקדתי אתכם ותעשוי לכם במצרים, ואומר עלי אתכם מעוני מצרים אל ארץ הקנעני, והחיתי, והאמורי, והפריזי, והיחיבי, והיבוסי, אל ארץ זבת חלב ודבש. ושמעו לקוליך. שלב ראשון בשליחות, תגיד לבני ישראל, השם הוציא אתכם מסבל מצרים, לתת לכם ארץ טובה. שלב שני, ובתה אתה וזקני ישראל אל מלך מצרים, משלחת משותפת של ההנהגה הרגילה של העם ושל הזקנים, ואמרתם אליו, לפרעה, אדוני אלוהי העברים נקרא עלינו. כלומר, איכשהו הקדוש ברוך הוא נתקלנו בו באיזשהו אופן, ואתה, מה אנחנו רוצים ממך? נלחנה דרך שלושת ימים במדבר ונזבחה לאדוני אלוהינו. התגלות עם אלוהים מחייבת את האדם לעשות איזושהי פעילות דתית, ומבקשים רשות לצאת לשלושה ימים למדבר, לזבוח. עכשיו בואו נראה איך נראית השליחות של משה לפרעה בפועל. בואו נתחיל בתחילת פרק ה'. ואחר באו משה ואהרון ויאמרו אל פרעה, כה אמר אדוני אלוהי ישראל, שלח את עמי ויחוגו לי במדבר. בוא נתחיל מהשינוי הקטן שמוכר לנו בעיקר מסיפורי הגננות בעקבות אגדות חז"ל בלבוש קל. ואחר באו משה ואהרון אל פרעה, טוב זאת לא בדיוק השליחות כי השם אמר, ובתה אתה וזקני ישראל. איפה הזקנים? אז אנחנו מכירים מסיפורי המדרש ומסיפורי הגננת שהם נשמטו אחד אחד. אבל בשביל להניח שהזקנים נשמטו אחד אחד, אנחנו צריכים להניח שתי הנחות. א', שמשה אמר להם לבוא, מה שלא כתוב, וב', שאחרי שהם התחילו לצאת לדרך, הם התחילו לברוח, או לחליפין, שהם סרבו לבוא איתו מלכתחילה. לכל זה אין שום זכר בכתוב, ולכן אני מציע הצעה שהיא קצת יותר פשוטה, יותר אלגנטית. הזקנים לא באים, כי משה מעולם לא ביקש מהם. עכשיו, השינוי הזה נראה קטן, אבל יש לו השלכה דרמטית. כי פרעה מנצל אותו כאומן פוליטי. הוא מכביד את השיעבוד על העם. ואז באים השוטרים, שהם סוג של הנהגה של העם, לצעוק לפרעה. ופרעה אומר, מה אתם רוצים ממני? נרפים אתם, נרפים, על כן אתם הולכים לך ונזבחה. שומעים את זה השוטרים, ועל מי הם כועסים? הם לא כועסים על פרעה. פרעה בסך הכל מגיב להתגרות של משה ואהרון. ואז הם יוצאים למשה ואהרון וצועקים, ירא אדוני עליכם וישפוט, אשר יבשתם את ריחנו. כלומר, בגלל שמשה לא מגיע יחד עם ההנהגה הקיימת, הוא נותן לפרעה את היכולת להכביד את השיעבוד על העם ולהשתמש בשיעבוד כדרך לתקוע טריז בין ההנהגה הוותיקה של העם לבין המנהיגים החדשים.
ואז במקום שפגיעה בעם תחזק את העם נגד פרעו, פגיעה בעם מחזקת נגד משה ואהרון. אז הנה שינוי קטן, והנה ההשלכה שלו. פרעו מנצל את זה באומנות, ומקלקל במשהו את התוכניות היפות של הגאולה. אבל זה השינוי הקטן. השינוי הגדול ביותר הוא השינוי בתוכן השליחות. משה אומר לפרעו, כה אמר אדוני אלוהי ישראל, שלח את עמי ויחוגו לי במדבר. זאת ההופעה הראשונה בתנ"ך של מה שמכנים נוסחת השליח, כה אמר השם. הבעיה עם ההופעה הראשונה הזאת של נוסחת השליח, כה אמר השם, בעיה קטנה, אבל בכל זאת כדאי להזכיר אותה, שהשם אף פעם לא אמר לו לומר אותה לפרעו בנאום הפתיחה שלו. עכשיו זה לא דבר קטן. כה אמר השם, זו נוסחה שבעצם אומרת, אלוהים מצווה עליך לפעול. כה אמר השם, זאת מצווה. עכשיו, גם הפועל שמשה משתמש בו, שלח את עמי. שלח זה פועל בצורה של ציווי. לא מדברים אל מלך בדרך כלל בציווי. למשל, יבקשו לאדוני המלך נערות בתולות טובות מראה. לא אומרים בקש או משהו כזה. לא מדברים אל המלך בשום לשון שיש בשמץ של ציווי בדרך כלל. פה משה מצווה, שלח את עמי. עוד דבר, השם הוא האלוהים של עם ישראל. ויחוגו לי במדבר. איפה דרך שלושת ימים? איפה אלוהי העברים? לא, כל זה לא נמצא. שומע את זה פרעו, והתגובה שלו חריפה מאוד. אתה בא אליי לצוות אליי בשם השם? מי אדוני? מי יוד כבב כי אשר אשמע בקולו לשלח את ישראל? שאתה בא ומצווה בפיו. לא ידעתי את אדוני וגם את ישראל לא אשלח. עכשיו שומע את זה משה, והוא מבין שהוא קלקל את השליחות. שהוא ציווה את פרעו דבר שמעולם לא צווה לומר לו, לא בפתיחה לפחות, והוא מתקן את הניסוח. אני חוזר לקרוא בפרק ה', פסוק ג', ויאמרו משה ואהרון, כן? אלוהי העברים נקרא עלינו, נלחנה דרך שלושת ימים במדבר ונזבחה לאדוני אלוהינו, פן יפגענו בדבר או וחרב. עכשיו, פה אנחנו כבר רואים שמשה ואהרון חוזרים לתבנית של מעמד הסנה. אלוהי העברים נקרא עלינו, כמו אדוני אלוהי העברים נקרא עלינו, אותם מילים. אתה נלחנה דרך שלושת ימים במדבר, נלחנה דרך שלושת ימים במדבר, כמו ואתה נלחנה דרך שלושת ימים במדבר. ונזבחה לאדוני אלוהינו, ונזבחה לאדוני אלוהינו, הכל אותו דבר. עצם העובדה שהציווי הזה מופיע כאמירה שנייה של משה ואהרון, ולא כראשונה, כבר מלמדת שמשה ואהרון מבינים שהם שינו ממצוות השם וטעו בזה. אבל גם החזרה הזאת שהיא לכאורה חזרה מילולית על מה שהשם אמר להם להגיד במעמד הסנה, מקבלת בסופה מפנה מוזר. שינוי רב משמעות. אלוהי העברים נקרא עלינו, נלחנה דרך שלושת ימים במדבר ונזבחה לאדוני אלוהינו, פן יפגענו בדבר או וחרב. לא רק ש... את הבקשה של משה, של השם, בהתחלה משה מבצע כציווי, ועכשיו הוא הופך אותה לתחינה, בבקשה ממך פרעו, תציל אותנו ממוות ותשלח אותנו, הוא מקלקל משהו מהותי בשליחות. כי עד עכשיו, השם בא להושיע את ישראל מידיו המרושעות והאכזריות של פרעו. אבל מה קורה עם השליחות של... נלחנה דרך שלושת במדבר ונזבחה לאדוני אלוהינו פן יפגענו בדבר או בחרב. משה מבקש מפרעו להציל את בני ישראל מידו הקשה של אלוהיהם. פרעו צריך לרחם עליו מפני הקדוש ברוך. במילים פשוטות יותר נוכל לסכם את הנקודה הזאת ולומר, השם מבקש, אומר למשה, תבואו אתה והזקנים לפרעו, כאחדות של הנהגה ישנה וחדשה, ותבקשו רשות בנימוס. משה בהתחלה מצווה, ואחרי שפרעו מסרב לציווי, הוא מנסה לתקן על ידי פיצוי מוגזם לצד השני, והוא
מתחנן, פן יפגענו בדבר או בחרב. עכשיו, אין אסטרטגיה יותר גרועה מזאת. אתה יכול לבקש ואולי הסכימו, אתה יכול להתחנן ואולי רחמו עליך, אתה יכול לאיים ואולי יפחדו ממך. אבל אם אתה מאיים, וכשהאיום שלך מתגלה כבלוף, אתה מתחנן, זה לא קורה לאדם לרצות לרחם עליך, אלא לרצות להוסיף בעיטה כשאתה שוכב על הקרקע, וזה בדיוק מה שפרעה עושה. הוא אומר, אתם באתם אליי בכה אמר השם? לא, לא, אז כה אמר פרעה, תבן ניתן לכם. אתם חושבים שאתם תלכו לסבוח להשם? לא, אתם תלכו להסתובב בכל ארץ מצרים, לעבוד אותי טוב יותר באמצעות קש ותבן. אם כך, החרפת השיעבוד לא נצפתה מראש, היא הייתה תוצאה של תקלה אחר תקלה בביצוע של משה, של השליחות הראשונה שלו כנביא שליח. עכשיו אנחנו צריכים לשאול את עצמנו שתי שאלות, משלימות זו את זו. שאלה ראשונה, מה גרם למשה לסתות מלשון השליחות? ושאלה שנייה, אם כבר משה סוטה מלשון השליחות, למה הוא סטה דווקא באופן הזה שבו הוא סטה? שתי השאלות האלה נדמה קשורות אחת לשנייה ומשלימות. בואו נתחיל עם השאלה הראשונה. משה הוא נביא שליח, הוא הנביא השליח הראשון. היו לו הרבה פקפוקים ביחס לזה, עד שהעם כולו האמין, כולם משתחווים, כולם מראים שהחששות שלו לא מבוססים. הוא באמת נציגו של השם, הוא באמת השליח שלו. ועכשיו כשליח ראשון, הוא צריך לבוא לפני פרעה הרשע, ולבקש ממנו רשות לצאת ממצרים. השם, מלך המלכים, צריך לבקש רשות ממלך בשר ודם? אומר משה, לא, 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 בוא נעמיד את מערכת היחסים על דיוקה. הקדוש ברוך הוא נשגב מפרעה כמה מונים, כה אמר השם אלוקי ישראל, אני אצווה. דבר נוסף נוגע לתוכן השליחות. לא רק שהשם שולח את משה לבקש רשות, הוא שולח אותו לבקש רשות שהיא כמעט בזויה. כי הרי, כמעט, כן? כי הרי, משה אומר לזקנים את האמת, עומדים ללכת לארץ, לברוח ממצרים, ואז הם אמורים ללכת לפרעה ולשקר לו, ולהגיד לו שהם רק רוצים לצאת לשלושה ימים, לסבוח להשם, להשתמש בשם השם כאמצעי לשקר, ושהשליחות הראשונה של אלוהים לאדם תהיה מבוססת על שקר. כנראה שמשה פשוט לא חש בנוח בזה, והוא עורך שינויים, שגם מעמידים את פרעה כמצווה ולא כמצווה, וגם מצמצמים את הממד השקרי על ידי הוצאה של הסיפור של דרך שלושת ימים. אלה שתי סיבות מאוד מאוד טובות לרצות לשנות מהשליחות, אבל עדיין, השם אמר לו אחרת. מאיפה עלתה לו המחשבה לשנות דווקא לכה אמר השם? התשובה לזה נמצאת בנוסחת שליחות נוספת שמשה מקבל בדרך למצרים. כשמשה יוצא למצרים, בהיותו בדרך, דיברנו על זה גם בשיעור הקודם, השם אומר לו, בלכתך לשוב מצרים, הראה כל המופתים אשר שמתי בידיך, ועשיתם לפני פרעה, ואני אחזק את ליבו ולא ישלח את העם. יהיו 9 מכות, אבל הם לא יעזרו, פרעה יסרב. ואחרי כן תבוא המכה העשירית, ואמרת אל פרעה, כה אמר אדוני בני וחורי ישראל, ואומר אליך, שלח את בני ויעבדני, ויעבדני ותמאן לשלחו, הנה אנוכי הורגת בנך בחורך. משה שומע את המילים האלה ומשתמש בהם. השליחות מתחילה בכה אמר אדוני, וגם משה בפרק ה' מתחיל בכה אמר אדוני. השם אומר בשליחות ההיא של מכת בחורות, ואומר אליך שלח את בני ויעבדני, וגם משה אומר. שלח את עמי ויחוגו לי במדבר, כלומר בלשון ציווי. וכאן אולי מתגלית נקודת חולשה נוספת שקשורה לצעדים הראשונים של משה כנביא. ובכלל האופן שבו בני אדם מתקשים להבין תהליכים ולעקוב אחריהם. השם נותן למשה שתי שליחויות. במעמד הסנה הוא אומר לו, זאת השליחות הראשונה, תבקש. אחרי זה יבואו 9 מכות, שפרו ילמד בהם מי הוא השם ומי כוחו, ואז תבוא השליחות האחרונה של מכת בחורות, ואז אל תבקש, אלא תצווה. עכשיו, כשמשה רואה
שהתהליך מתחיל לפעול, הוא יודע במקביל גם את התחלת התהליך, אבל גם את הסוף שלו, ומאוד מאוד קשה לו לאדם, שיודע לאן הדברים עתידים ללכת, ואיזה עוצמות עתידות עוד להופיע במציאות, להפריד בין ידיעת העתיד, לבין התנהלות נכונה בהווה. ולכן כאשר משה חש חוסר נוחות מהשליחות הראשונה שלו, ורוצה לשנות אותה, הוא משנה אותה לשליחות שנראית לו נכונה יותר, טבעית יותר, וגם כזאת שהוא יודע שבסופו של דבר יגיעו אליה בסוף התהליך, שליחות של ציווי. כשהיא נכשלת, הוא מבין שזאת הייתה טעות ומנסה לתקן. עכשיו, אולי הנקודה המעניינת ביותר, שעוזרת לנו להבין עד כמה מה שאנחנו ניצבים בפניו, זה צעדים ראשונים של נביא, זה התגובה האלוהית. אלוהים לא זוהם על הקדוש ברוך, על משה. הוא לא מפטר אותו, הוא לא אומר לו, אתה שליח לא ראוי. להפך, הוא מחזק אותו. עכשיו, אל תחשבו שכל כישלון של שליח בהוצאת השליחות הוא כזה. בואו רק נזכר לרגע בכישלון האחרון של משה כשליח. כאשר השם שולח אותו להוציא לבני ישראל מים מן הסלע, ומשה לא מבצע את השליחות בצורה מושלמת. הוא לא מבצע. השם לא אומר לו, בוא אני אחזק אותך כדי שהפעם תבצע בצורה מושלמת. מתברר שמידת הסלחנות שהשם מוכן להפגין כלפי נביא בתחילת דרכו, בניסיון הראשון שלו, שונה לגמרי ממידת הסלחנות שלה הוא זכאי, כאשר הוא כבר נביא ותיק ומיומן ומנוסה, גדול הנביאים שקמו. ואם כך, המבט הזה של התפתחות, הוא לא רק מבט פרטי שלנו כמתבוננים על התורה, אלא גם כנראה מבטו של הקדוש ברוך הוא. למשה בתחילת דרכו, הוא נותן חיזוק, הוא נותן הנחיה, הוא נותן הדרכה, הוא הופך אותו להיות שליח טוב יותר, אבל יש שלב שבו פשלות כבר לא מתקבלות על הדעת, ובו אפילו שינוי קטן שאין לו הצדקה, והוא לא נכון מבחינה מהותית, יכול לגרום להסרה והדחה של השליח משליחותו, עד כדי כך שמשה השליח הגדול לא יכניס את בני ישראל לארץ, אלא ימות במדבר.